אנחנו נמצאים בגני התערוכה בחול המועד של פסח. זו תערוכה שנקראת אוטומוטור, מציגה פה מכוניות, מכלול רב של חברות. מצאנו לנכון להשתתף בתערוכה כי סרטינה העולמית קשורה לרכב, לספורט, ובעיקר לפורמולה סאובר 1, פורמולה 1. אנחנו בין היתר ספונסרים של רכב צוות סרטינה שמשתתף בתחרויות בארץ. קצת על סרטינה, סרטינה זו חברה שוויצרית, שנה הבאה היא חוגגת 125 שנה לקיומה. השעונים עצמם שעונים מאוד איכותיים, שוויצרים. החומרים שמשתמשים בהם חומרים מאוד איכותיים, פלדת על חלד, זכוכיות ספיר קריסטל. כל השעונים עמידים לעומק 100 מטר. השעון מכונה DS, שזה דאבל סקיור, הוא עמיד במיוחד למים, יש לו מכלול הגנה משופר. חברת אירואסיה נותנת 5 שנות אחריות לשעון, היא מרשה לעצמה לתת את זה, כי אנחנו יודעים שאנחנו מוכרים מאיכות. זאת החברה היחידה בארץ שנותנת 5 שנות אחריות. אנחנו מציגים פה בתערוכה כרגע שעונים החדשים נובלטיז שיצאו בשנת 2012, זה הוצג בבאזל בחודש מרץ. זה שעוני צלילה, DS8, מולטי 8, שזה שעון מאוד ייחודי, מנגנון בלעדי לסרטינה. בחג אנחנו עורכים מבצע שכל הרוכש שעון סרטינה מקבל מסוק מתנה. מסוק זה מסוק אלחוטי 4 ערוצים, מאוד איכותי, וזה כולל שעת הדרכה בפריסה ארצית. ניתן לרכוש שעוני סרטינה בכ-120 חנויות, ממטולה עד אילת.